תלמידה חכמה מאוד, תלמידה מצוינת מרוסיה. ישבה בכיתה, יפה, חכמה, נחמדה, טובה, אוקסנה. קראו לה אוקסנה, והיא גרה בהרצליה. גם אני גרה בהרצליה. אז אמרתי לה, לא היה, כן, לא היה לה אוטו, מכונית או משהו, אז אמרתי לה, את יכולה לבוא איתי. אני יכולה לקחת אותך לשיעור ובחזרה. אז הייתי לוקחת אותה בבוקר לשיעור במכונית שלי. עכשיו, אנחנו עושים מהרצליה, 20 דקות, חצי שעה, דיפנס. אז מדברים, נכון? אז היא סיפרה לי הרבה דברים מעניינים על המשפחה שלה ברוסיה. אז היא סיפרה לי ככה, שאלתי אותה, איך באת לישראל, מה? אז היא אומרת לי ככה. היא גרה ברוסיה עם אמא שלה ועם סבתא שלה. שלוש נשים, כן? היא הסבתא, האמא והנכדה, אוקסנה. היא אומרת, אז אמרתי, אמא יהודיה, סבתא יהודיה, אז אומרת לי, לא. לא אמא יהודיה, האמא היא נוצרייה פרבוסלבית, וגם סבתא היא נוצרייה פרבוסלבית. אז אמרתי לה, איך באת לארץ? אז היא אומרת, סבא שלה, הבעל שלה, סבתא, היה יהודי, אבל כשהסבתא הייתה בהיריון, הוא עזב, הילפט. הוא עזב, אבל הוא היה יהודי. הוא עזב, ואז נולדה אמא שלה. אמא שלה התחתנה עם לא יהודי, והיא נולדה. זאת אומרת, לא הסבתא, לא היא, ולא האמא שלה, הן לא יהודיות, מבינים? אבל הם באו לישראל כי היה פעם איזה סבא יהודי. אז הם, הסוכנות, כן, האג'נסי, ה-Jewish Agency, הסוכנות, הביאה אותם לישראל, ופה בישראל הם מקבלות סל קליטה, אתם יודעים מה זה סל קליטה? כן, absorption money. מי שבא לישראל מקבל הרבה כסף בשביל לשכור דירה, קנות אוכל, אני לא יודעת כמה כסף, אבל הרבה כסף. מקבלים מהממשלה, מהגוונות. עכשיו, היא אומרת לי ככה, ישראל זה מקום מצוין בשבילי, כי אני לומדת באוניברסיטה בלי כסף, אתם יודעים, עולים חדשים לומדים, בלי כסף. והיא אומרת, היא למדה להם master's degree, בתואר שני. אז היא אומרת, היא קיבלה fellowship, grant, מלגה בעברית, גם בלי כסף וגם קיבלה עוד כסף. היא הייתה תלמידה טובה, אז she managed to get, קיבלה עוד כסף. עכשיו, סבתא שלה הייתה בת 70. סבתא הייתה בת 70, אז היא כבר לא עובדת. אז סבתא גרה בישראל, קיבלה הרבה כסף מהממשלה, והיא מקבלת social security, כן, ביטוח לאומי. כל חודש ביטוח לאומי, זה כמו משכורת, רק הסבתא. מבינים? עכשיו, האימא שלה הייתה בת 50 או משהו כזה. עכשיו, היא אומרת, האימא שלי כן עובדת. היא עובדת, אבל שחור, כן? שחור. אנדר, כן? מתחת לשולחן. זאת אומרת, היא לא אומרת שהיא עובדת, והיא מקבלת כסף, קאש, מזומן, אבל היא עובדת. אבל היא עובדת שחור, אז היא... אבל בשביל הממשלה היא לא עובדת, כי זה שחור. אז היא מקבלת מהממשלה את כל הבטחת הכנסה, income security, משהו. זה כמו משכורת, all kinds of names just to get money, אוקיי? אז הסבתא מקבלת משכורת, כסף, ביטוח לאומי, social security, האמא מקבלת הבטחת הכנסה פלוס כסף מתחת לשולחן. והיא אומרת, ואני לומדת בלי כסף, ואני מקבלת מלגה, fellowship. אז היא אומרת, אז יש לנו הרבה כסף. הן לא יהודיות, כן? לא האמא, לא הסבתא, לא היא. הן לא יהודיות, והם כולם מקבלים את הכסף מהממשלה. אז היא אומרת, זאת הסיבה לכן, there is why, כן, לכן, אנחנו יכולות לגור בהרצליה, כי הרצליה זה מקום יקר. יש מקומות יותר זולים, בת ים, חולון, אשדוד, פחות כסף. אבל אנחנו מקבלות הרבה כסף, אנחנו יכולות לגור בהרצליה. אז אנחנו גרות בהרצליה.
באמריקה. יש לי קרובים באמריקה שהם יכולים to ask for me, כן, הם יכולים לבקש שאני אבוא לרפיוג'י או משהו, אני לא יודעת, יש איזה דרך, הם גרים בניו יורק ואני רוצה לחיות בניו יורק. אבל פה, האוניברסיטה מצוינת, ברמה גבוהה, אני אקבל מאסטרס מאוניברסיטת תל אביב, שזה מצוין, אוקיי? לא עולה לי כסף, ואחר כך אני אעבור לניו יורק, לחיות בניו יורק. אז אני אומרת, ומה יהיה עם אמא ועם סבתא? אז היא אומרת, לא, הם יישארו בארץ, כי פה הן מקבלות כסף. כאן הממשלה נותנת להם כסף, אבל אני אגמור פה את הלימודים, ואני אעבור לניו יורק. זהו, זה הסיפור. ואני חשבתי שזה סיפור לא יפה. אני חשבתי שהסיפור ממש לא יפה. מה, היא לא יהודיה, היא לא יהודיה, היא לא יהודיה, היא לא ציונית, שום דבר. אבל המדינה, מדינת ישראל, takes care of them, הן גרות פה. משלמת להם הרבה כסף, גם ליהודים, גם זה, גם בהרצליה. ואחרי שהיא גומרת ללמוד, God forbid she'll stay here, לא? היא תיסע לניו יורק. אני חשבתי שזה לא יפה. כן. אז יש סלפיש, כן, סיפורים כאלה. היא אומרת, אני עושה מה שטוב לי, אני רוצה לגור בניו יורק. והמדינה משלמת כסף בשביל אמא שלי, בסבתא שלי ובשבילי. היא אומרת לי, זה חוקי, חוקי, אצלי גם. זה חוקי. ככה זה. אבל ככה זה לא בסדר, נכון? לא, כן. ואחרי זה, אני לא לקחתי אותה יותר לאוניברסיטה. ולא בחזרה הביתה. כן, אני חשבתי שזה לא אם את ציונית, בסדר, ואת רוצה לגור פה, ובסדר, המדינה נותנת לך כסף. ולאמא שלך ולסבתא שלך, וזה מה שאת עושה. והיא מספרת את זה, זה בסדר, כן? אבל היא אומרת לי, תדעי לו, זה לא רק אני, זה הרבה תלמידים בכיתה ככה. כן? הם יגמרו ללמוד וניסו לאמריקה. כי אמריקה, כן. אני לא חושבת שתמיד אמריקה יותר טוב מישראל. אבל היא חשבה. אז זה, יש כל מיני דברים כאלה. אוקיי. Exploit, כן? To use, להשתמש במדינה, להשתמש, כן? To suck the country, מה שהמדינה נותנת, לקחת, כן? לקחת, לסחוט, to squeeze, לקחת מה שהמדינה נותנת. חשבתי שזה בסדר. הבנתם את הסיפור? אני לא יודעת אם אתם גם חושבים לעשות ככה בעתיד או לא, אבל יש סיפורים כאלה.